כתוב רש"י אומר מה ההבדל בחומש, איש כסזריע ויול דזוכר, איש מזריע תחיל יול דזוכר, ואיש מזריע תחיל יול דסנקייבה. ידוע שאיש ואיש זה הקדוש ברוך הוא כנסת ישראל, הקדוש ברוך הוא האיש, כנסת ישראל נקרא איש, כידוע שכל שיר השיר אומרים בזה חוסן וקלה, כדאי שיהיה לידת, אז צריך איש ואיש. אז שואל שאלי, מאיפה זה מתחיל? אם איש מזריע תחיל, אז זה יולדס נקייב. אז מה זה בעבוד? איש הולך על קדוש ברוך הוא. מה זה הלידה? הלידה יהב זה השם מה שנולד, מה החיבור של איש ואיש. הקדוש ברוך הוא כנסת ישראל. עכשיו שאלי, איזה סוג אהב? יש אהב שנקרא זוכר, ויש אהב שנקרא נקייב. יש שתי סוגי אהב, עוד מעט נראה בפרוטיס מה זה. אבל במה זה תלוי אם יהיה לידה של זוכר, זאת אומרת אהב של דרגס זוכר, או שיהיה אהב של דרגס נקייב, זה תלוי מי המתחיל. הקדוש ברוך הוא מתחיל, אנחנו מתחילים. אז אם אישה מזה אז מתחיל מאיתנו, אז יהיה זוכר. אבל אם זה מתחיל מהקדוש ברוך הוא, אז יולדס נקייב. עכשיו מה זה זוכר, מה זה נקייב? יש יולדס זוכר ויש יולדס נקייב. איזה סוג אהב? מה אדם מחפש אצל הקדוש ברוך הוא? הוא מחפש את האהב הזה עכשיו? האהב הזה הקדוש ברוך הוא. אבל מה הוא מחפש? את התופל או את העיקר? מה זה תלוי איזה אהב? אז אהב שמחפשים את התופל, זה נקרא יולדס נקייב. האהב שמחפשים את העיקר, זה נקרא יולדס זוכר. עכשיו, מה זה תלוי? זה תלוי אם זה סריסה דלתתה, או זה סריסה דלילה. אם הקדוש ברוך הוא מעורר, אז האהב לא כל כך חזקה. זה יוצא, הלילה מזה יהיה רק נקייב. מה שכן, אם זה בא מהאבוידה, בא ממטה למעלה, היהודי מתבונן, ועובד, אז זה יולדס זוכר, אז יהיה אהב יותר חזקה.